Thank you. Thanks, bye. ובכן, אוקיי, טוב, זימה, תעזי לי טובה, תדאגי לה, כן, כוס קפה מיד שכל הטרלול הזה נגמר. ובכן, זה רץ, קצת יותר לפה, אוקיי, בזרע גמור. אוקיי, שלום לכולכם, קהל האידיוטות, שמי פרופסור יבין בדיעבד, אני אונקולוג, פרוקטולוג וזיאולוג. הסכמתי להכניס אתכם אליי למעבדה כדי להראות לכם מעט משיטות המחקר הבלתי קונבנציונליות שלי במטרה להדביר את הסרטן. כן, אנחנו קודם כל ניגש, נראה לכם כיצד אנחנו מגייסים את האובייקטים למחקר שלנו, אנשים שאפסה להם כל תקווה לחיות, ואנחנו מצילים את חייהם בדרכים בלתי קונבנציונליות. ובכן, בואו אחריי, בבקשה. ובכן, שלום לך אדוני, אני מבין שאתה, אני קורא פה יוסי כהן, שלום לך? לא, לא שלום, זה לא אני. ובכן, בסדר גמור, אני מבין שיש לך סרטן סופני אצלך במוח, ואנחנו עכשיו נטפל בעניין הזה. שמי פרופסור יבין בדיעבד. בדיעבד, תגיד, תתותם? אני אונקולוג, פרוקטולוג וזיאולוג. עכשיו, אני פה בשביל לגייס אותך למחקר, פורץ הדרך שלי להדביר את הסרטן. אני מבין שאתה ניסית כבר את כל האמצעים הקיימים. אני מבין שאתה ניסית כימותרפיה, שאתה ניסית קרינה רדיו-אקטיבית. אבל לא במוח. וכל הדברים האלה לא עבדו. זה לא משנה כרגע. ובכן, אני מציע לך פרקטיקה חדשנית, שהיא להדביר את הסרטן באמצעות הגז. אוקיי? אתה מבין? זה דבר שעוד לא ניסו, רק תחתום לי פה, בסדר, לא חתמת, לא משנה. אתה עכשיו משתתף במחקר שלי, אתה תזכה לטעינת עולם, אני לא בטוח שאתה תשרוד בחיים את הדבר הזה, אבל אתה תזכה, אני מבטיח לך, לטעילת עולם, גלורי, פיים, אנחנו נכתוב אותך בתור מקרה 333, ככה יהיה לך גם מספר שאתה נספור. רגע, דוקטור, אני רוצה כסף, כבוד, בכוח. חבוב. אתה עכשיו כולה אובייקט במחקר שלי, דומקוף. אתה מבין את זה? לא. אתה אובייקט. אתה מספר 333, ואין לך שום משמעות בחייך. חוץ מלהשתתף במחקר שלי, אנחנו ככה נציל חיים. אבל קודם כל, אתה תיגש שמה, האחות פה תיתן לך סבון, אתה תיגש להתקלח, אנחנו נסמן לך מספר קטן על היד, אתה תיגש להתקלח ואנחנו נתחיל במחקר שלנו להדביר את הסרטן. האם זה ברור? די. אני מבין. אוקיי, בסדר. סימה, מה עם הקפה שלי? רק תעשי לי טובה, קפה, כן, בסדר, נשמה טובה שלי. ובכן, שבנו אל המעבדה במטרה לראות מעט מתוצאות המחקרים פורצי הדרך שלי. בואו אחריי, סימה, קפה, כן. בואו אחריי ואנחנו נראה לכם כיצד האובייקטים אצלנו מתקדמים במחקר וכיצד ניצלנו את חייהם. בואו אחריי, קדימה. וכן, יש לנו פה עוד מקרה יוצא דופן של ילדה שניצלו חייה, אומנם עם מעט דפורמציות קלות, אבל אתם אפשר לראות שהיא בהחלט בחיים. מה שלומך, מיידלה? היי, פרופסור, אני חולה עליך. אני מרגישה הרבה יותר טוב. נראה לך שאני יכולה כבר לחזור לגן שלי?
אני חושב מעיד על זה, ייקח אולי עוד קצת זמן, תקפידי על התזונה שלך ויהיה בסדר, טוב? אני זז מפה. סימא, מה עם הקפה שלי? אין כמו הפרופסור שלי. אוקיי. מי יש לנו כאן? כן, בהחלט, אני רואה. כן, זה החוכמולוג מסורוקה, אובייקט 333. אמרתי לך, דומקוף, שאין לך שום דבר מה לדאוג, נכון? אתה רואה, אתה יכול אפילו להשתמש באותו הקונדישנר. כן, רק אני ממליץ בהחלט על תזונה מבוססת גזר מעכשיו. בסדר גמור? אוקיי? טוב. סימה, מה עם הקפה שלי? בוא נעשה.